דניאל, האם אתה שם לב לסימון התזונתי? אני אף פעם לא שמעתי על המושג הזה, סימון תזונתי. פעם ראשונה נתקל במושג הזה. האם שמעת על נזקים לבריאות שגורם עודף מלח בגוף? לא, פעם לא התעניין. למה ואיך הפך המלח ממצרך שכיח ומבוקש, שמשפר את טעמו של כל תבשיל, לגורם שהעולם המערבי ממליץ להמעיט בצריכתו? החוקרים סבורים שיש קשר מאוד הדוק בין העלייה באכילת מלח וההתפתחות של יתר לחץ דם. זה במיוחד באוכלוסיות של המערב. ולאור הראיות שהצטברו בשנים האחרונות, הבינו משרדי בריאות בעולם כולו וגם בישראל, שכדאי היום להשקיע בתוכנית מניעתית ובתוכנית שתמנע צריכה עודפת של מלח, ולא להשקיע כספים בתחלואה ובתמותה שבעצם נלווים לצריכה העודפת של מלח. בשנים האחרונות, בהמלצת ארגון הבריאות העולמי, יצאו לדרך תוכניות המתמקדות בהפחתת כמות המלח במזונות שאנו צורכים. לאחרונה, גם ישראל הצטרפה למגמה זו במלוא המרץ. התוכנית להפחתת נטרן היא בעצם חלק מתוכנית לאומית שנקראת אפשרי בריא, שזוהי תוכנית ששלושה משרדי ממשלה מקדמים אותה. משרד הבריאות, משרד החינוך ומשרד הספורט, כאשר היעדים של התוכנית להקטין את התחלואה במחלות כרוניות. יש תת תוכנית שהיא נקראת התוכנית להפחתת נטרן, שאותה אני מקדמת. כאשר יעד התוכנית הוא להגיע עד שנת 2020 לצריכה שהיא נמוכה בשלושה גרם ליום מהצריכה העכשווית. ישראל 2014. המלאכים שעד עתה הסתפקו בהסתתרות במזונות מעובדים ובלחם יוצאים לחוצה אל הרחובות. הגיע הזמן לקצץ במלאכים. הלא נאבא, למה שלומך, איך אתה מרגיש? כמה מלח יש באוכל שלנו? האמת, את עובדת הרבה מלח? לא, אני לא, בעלי, תנאי, הוא שם. הוא שם. בוא רגע, בעלי. אה. בוא רגע, אבא, לבוא. מלאכים. מלאך או מלאך? מלאכים. אה, מלאכים. תפסיק עם המלח, אל תאכל מלח, אל תפקח את זה אפילו. בצע קשה אני אוכלת בלי מלח, ואי אפשר לעזות, יאללה. חפשו אותנו ברשת. אפשרי בריא. כשאני מדברת על מלח, אני מתכוונת למלח הבישול שכולנו מכירים, המלח הלבן. הוא מורכב משני מינרלים, נטרן וכלור. 40% מהמלח הוא בעצם נטרן. וזה לא משנה אם המלח מקורו בים, באוקיינוס או בהרי ההימלאיה. הנטרן הוא בעצם מינרל שהגוף שלנו לא יודע לייצר, כי הוא חומר אנאורגני, ולכן אנחנו חייבים לקבל אותו ברמות הרצויות ממקור חיצוני, כלומר ממזון. נטרן הוא אחד המרכיבים הכי חשובים של הגוף שלנו. בין 50-60% של הגוף שלנו הוא מים. לכן השמירה על הנפח של הנוזל הזה זה אחד התפקידים הפיזיולוגיים הכי בסיסיים בגוף. עכשיו, המרכיב העיקרי של הנוזל הזה זה נטרן. מאידך, אם יש הגדלה של הכמות של מלח בגוף, זה מלווה בעלייה בנפח של הנוזל הזה בגוף, וזה מביא איתו מצב לא טוב של עלייה בלחץ דם. עכשיו, לחץ דם, אנחנו יודעים שזה דבר לאורך זמן, דבר מאוד גרוע. מאחר והוא משפיע, גורם נזק בלב, בכלי דם בגוף, בכליות, ויכול להביא לשבץ מוחי או אירוע מוחי.
אז אני תמיד, כשפציינטים באים אליי עם בעיה של יתר לחץ דם, הם מצפים ממני לתת להם תרופות על מנת להוריד את המספרים של הלחץ דם. ומה שאני מנסה להסביר לאנשים, שקל להוריד לחץ דם עם תרופות. בזה לא גמרנו את העבודה. אנחנו צריכים לעשות כמה דברים. אנחנו צריכים להוריד לחץ דם, אנחנו צריכים להוריד מלח, אנחנו צריכים לרדת במשקל, ואנחנו צריכים לעשות ספורט. בעולם המערבי כולו, וגם בישראל, אנחנו צורכים כמויות מאוד מאוד גבוהות של מלח. בישראל, ההמלצות לצריכה הן 6 גרם מלח ליום, בני הנוער צורכים 12 גרם מלח ליום, ואנשים בין גיל 25 ל-65 צורכים 9 גרם מלח ליום. ולכן החליטו בעולם וגם בישראל לקדם תוכנית להפחתת צריכת מלח. אני התחלתי בעצם לעבוד על התוכנית בינואר 2013, כאשר את עיקר העבודה בשנה הראשונה הקדשנו לעבודה מול תעשיית המזון. ולמה? כיוון ש-75% מצריכת הנטרן שלנו מקורה במזונות מעובדים. כלומר, במרבית המזונות שנכנסים לעגלת הקניות שלנו. עוד 15% אנחנו מקבלים מהמלחייה, כלומר, ממלח שמוסף בעת הסעודה או בשלב הבישול, ו10% זה בעצם נטרן שמצוי באופן טבעי במזון. כיוון ש-75% ממה שאנחנו אוכלים מצריכת הנטרן שלנו מקורה במזונות מעובדים, הגדרנו 11 קטגוריות מזון. בשיתוף פעולה עם יצרני המזון, הגדרנו יעדי הפחתה בין שנה לשלוש שנים הבאות, ובכל קטגוריה הגדרנו יעד. בלחם בחרנו את הלחם האחיד כמוצר שבו נבצע את ההפחתה, כיוון ש-80% מנפח המחירות של לחמים זה לחם אחיד. פנינו למספר יצרני מזון כדי לשמוע מהם על השתתפותם בתוכנית אפשרי בריא. שני מפעלים נענו לבקשותינו וקיבלו אותנו לביקור. זו פעם ראשונה שמשרד הבריאות מוכן לשים תו על מוצרי מזון שאומר משרד הבריאות ממליץ על מוצר זה לתזונה בריאה יותר. אנחנו לקחנו את זה צעד קדימה. יש לנו כיום 16 מוצרים שנושאים את התו הזה. התחלנו לפני כשנתיים להוריד נטרן גם בלחם האחיד. תגד משרד הבריאות של אפשרי בריא מדבר על 80% מן הקמחים שהם קמחים מלאים. לחם אחיד מורכב מקמח אחיד, הוא לא מורכב מקמח מלא. אנחנו מבצעים אימות שעולה לנו מאות אלפי שקלים בשנה, על ידי בדיקות מעבדה חיצוניות, מוסמכות, בשביל לראות שבאמת אין שום סטייה ממה שמוצהר על גבי המוצר. המוצר האחרון שהוצאנו לשוק הוא לחמניה מלאה, שהיא למעשה מיועדת לילדים, עשויה מקמח שהוא בהיר יותר ועדיין הוא קמח מלא. גם הלחמניות של הילדים שהיו 50% קמח מלא ו-50% קמח לבן, הותאמו והפכו להיות עכשיו 81% קמח מלא, שזה משמעותי מאוד גם לאימהות וגם לילדים. אנחנו הפחתנו את כמות הנטרן ואנחנו לא משתמשים בשום תחליף נטרן שהוא. פשוט שמנו פחות נטרן, פחות מלח לצורך העניין, במגוון המוצרים שלנו. היעד היה 460 מיליגרם נטרן ל-100 גרם לחם. 3 מתוך 4 מאפיות כבר הפחיתו מעבר ל-460, על מנת שבאופן הדרגתי נרגיל את החך הישראלי לטעם פחות מלוח. מלח חשוב לשימור של האוכל, הוא גם מאוד זול. זה דרך הכי זולה והכי ישנה לשמם אוכל, זה להכניס את זה למלח או להכניס את זה למי מלח. וגם האוכל נראה יותר טוב אם הוא מאכל מלח. אז מכל הסיבות האלו, בתעשיות מזון התחילו להכניס המון המון מלח לאוכל. כיוון שלנטרן יש הרבה מאוד תפקידים טכנולוגיים במזון, הוא מצוי גם במזונות מתוקים. דגני הבוקר יכולים להכיל נטרן, עוגות מכילות נטרן. וזה גרם לעלייה מאוד גדולה של אכילת מלח, בוודאי באוכלוסייה העשירה המערבית של העולם המערבי, ויחד עם זה עלייה אסטרונומית
ביתר לחץ דם, שכיחות של יתר לחץ דם, וגם התחלואה של יתר לחץ דם. מה עוד כדאי לדעת? הר סדום, הר המלח הגדול בעולם. בעבר, שימור מזון התאפשר רק באמצעות מלח. המלח משמש להמסת שלגים על כבישים ובצדי דרכים. בתקופה הרומית קיבלו החיילים חלק מסחרם בסקיות מלח. בחדרי מלח ניתן לטפל בחולים עם בעיות בדרכי הנשימה ובעור. בוואדי מילק עברו שיירות שהובילו מלח מחופי עתלית ודור לדמשק. בעלי חיים זקוקים להשלמת כמות המלח אותו הם מאבדים בזמן מאמץ. אתם יודעים שיש לנו חמישה טעמים ויש לנו חמישה חיישנים או רצפטורים לאותם טעמים. וכיוון שצריכת המלח בשנים האחרונות מאוד מאוד עלתה, היום הרצפטורים למלוח נמצאים במצב של רוויה. זה אומר שגם בריכוז מלח מאוד מאוד גבוה, אנחנו לא מרגישים טעם של מליחות. אנחנו יודעים היום שהפחתה הדרגתית בצריכת המלח שאנחנו אוכלים תשפר את הרגישות של הרצפטורים למלוח. וזה בעצם יאפשר לאותם אנשים לאכול פחות מלח ולהרגיש תחושת מליחות ברמה גבוהה יותר, כי הרצפטורים יהיו יותר רגישים. קודם כל, יוניליבר היא חברה רב-לאומית שמייצרת מוצרי מזון, מוצרי צריכה. יוניליבר העולמית, כחלק מתוכנית הקיימות, קבעה לעצמה יעדי הפחתה שמבוססים על ארגון הבריאות העולמי, ה-WHO, שקבע שבשנת 2020 נגיע ל-5 גרם מלח ליום לתפריט היומי. כשאנחנו מפחיתים את הנטרן, את המלח, אנחנו למעשה יכולים לעשות את זה בשתי שיטות. שיטה שאנחנו לא מוותרים על הטעם ולא מתקשרים אותה החוצה, כמו במרקים הנמסים, פיתחנו אותה, בכל פעם הורדנו עוד 5%, עוד 10%, תוך כדי שעשינו מבדקי טעימה, על מנת שהצרכן לא יעשה שום ויתור ולא ירגיש בשינוי בטעם. לעומת זאת הסויה, הורדנו את רמות הנטרן ככה שתקשרנו לו את זה ורשמנו 25% פחות נטרן מהמוצר המקביל על מנת לידע אותו שזה מוצר עם פחות מלח. אלה דוגמאות של מרקים שונים שבעצם מגיעים למעבדה הכימית לבדוק את אחוז הנטרן, את אחוז המלח שיש בין. למעשה לוקחים דגימה של האבקה, שוקלים אותה קודם, לאחר מכן ממיסים אותה במים ומודדים את אחוז הנטרן במוצר. מה הצרכן יכול לעשות כדי לבחור מזון שהוא מבחינתו מזון בריא יותר, עדיף, שיכיל פחות מלח? ההמלצה שלי, להשוות את תכולת הנטרן ל-100 גרם, כי תמיד תכולת הנטרן היא ל-100 גרם, ולעדיף לקנות את הגבינה או את הפסטרמה או את הלחם שיכיל פחות נטרן ל-100 גרם. קודם כל, כל השימורים, כל הנקניקים, כל זה, כל הרטבים, זה הכל מלח נקי. אני מסתכלת ואני בודקת הכל, אבל הילדים שלי לא מתייחסים לדברים שלי. אם אני מראה להם שיש פה הרבה מאוד מלח או הרבה מאוד סוכר, או זה לא בריא וזה לא בריא, שום דבר לא עוזר. גייסנו 6 נסיינים צעירים, וערכנו איתם מבחן טעימה עם חטיפים שונים. מה לדעתך יותר טעים?
גם הלוח וגם יותר טעים. לדעתי זה היה הרבה יותר טעים, כי היה לו פחות מלח. ומה לגבי הטפו צ'יפס והבמבה? זה וגם יותר טעים. זה היה יותר מלוח וגם יותר טעים. זה? אבל אני לא כל כך מתחברת לבמבה. וגם אני לא כל כך מתחברת לבמבה. בטפו צ'יפס יש 275 נטרן. 376 נטרן. אולי לבמבה יש יותר נטרן. אבל בטפו צ'יפס, שכבר נגמר, יש... הוא יותר מלוח, אבל יש לו פחות נטרן. אפשר בבקשה לקבל כוס מים, זה מצמיע דברים האלו. ומול הטלוויזיה, אתם אוכלים חטיפים? אני לא תמיד, כי אז אני כאילו עסוקה בסרט ואז אני לא רואה כמה אני אוכלת. לפעמים אני כל כך מתרכזת בסרט עד שאני לא רוצה בכלל לאכול פה. ואני לא כל כך אוכל חטיפים כי אמא שלי גומרת לי את כולם. הילדים קיבלו ארוחה קלה ללא תוספת מלח. בוא נשמע מה דעתם. אנחנו יכולים בבקשה לקבל מלח? חסר מלח! חשוב לנו מאוד להעביר מסרים חינוכיים לילדים, דרך הילדים בעצם להעביר את אותם מסרים, להסביר להם שצריכה עודפת של מלח היא מסוכנת לבריאות, שבישראל ילדים אוכלים הרבה מאוד מלח בהשוואה להמלצות, ובדרכים מסוימות לתת להם טיפים ורעיונות איך אפשר להפחית את תכולת המלח שהם אוכלים. אנשים שואלים אותי כל הזמן על תחליפי מלח. והתשובה שלי לתחליפי מלח היא לא. יש שני תחליפים עיקריים בשוק. אחד מכיל שליש מלח רגיל ושני שליש אשלגה. הסוג השני מכיל רק אשלגה, שדומה בטעם למלח. שניהם לא טובים. למה הם לא טובים? כי הראשון שמכיל שליש מלח רגיל, אז הבן אדם אומר, זה דל מלח, עד הרבה, אני אוסיף חופשי, חופשי. אז בסופו של דבר הוא אוכל, הוא עדיין אוכל הרבה מלח. הסוג השני שמכיל רק אשלגן, לבן אדם בריא עם כליות תקינות, זה בסדר. הבעיה היא שרוב האנשים, בוודאי בגיל מבוגר, הכליות שלהם לא תקינות. והם מקבלים תרופות נגד לחץ דם שמורידות את היכולת שלנו להפריש אשלגן מהכליות. אז אם הם אוכלים הרבה אשלגן, זה יכול לגרום לעלייה מסוכנת של אשלגן בדם. אז לכן אני אומר לאנשים, תחליפי מלח מבחינתי הם מסוכנים ויש להימנע מהם. נשארנו עם עודף מלח. מה נעשה איתו? רוצים שהביצה לא תיסדק בזמן הבישול ושהקליפה תרד בקלות? הוסיפו מלח למי הבישול. רוצים לבדוק אם הביצה טריה? שימו אותה בכלי עם מי מלח. ביצה לא טריה תצוף על פני המים. רוצים להבריק חלונות, מראות וכלי זכוכית? נקו אותם במי מלח פושרים. ניקוי המקרר במי מלח בסודה לשתייה יפיק ממנו ריחות לא נעימים. רמה נמוכה של מלח בדם נובעת לא מירידה בכמות המלח, אלא עלייה בכמות המים. מחסור במלח זה יכול להיות היום במצבים של אנשים שעוסקים בספורט,
טריאטלוניסטים, אנשי הברזל, מי שרץ מרתון ומחזיר לגוף שלו בעצם נוזלים וללא מלחים, או כתוצאה מהרעלת מים, אולי בצבא, אבל זה, מבחינת אחוז האנשים, זה אחוז מאוד קטן שעלול להיחשף את זה בתנאים קיצוניים, לא בתנאים פיזיולוגיים רגילים. הגדרנו יעד לשנת 2020, ואנחנו רואים שעם שיתוף פעולה אמיתי עם תעשיית המזון, ועם העלאת מודעות של הציבור, אפשר להגיע לתוצאות, והתוצאות עד היום הן בהחלט לפי התוכניות שלנו. יש אנשים שאוספים מלחיות. ואחרי שאני אספתי מפה ומשם, מקומות שהיינו, מכל מי שנסע לחוץ לארץ וידע שאני אוספת, קיבלנו בלי סוף מלחיות והגענו לבערך 600 זוגות. ואולי לא מאוחר להציל את הדבר שעליו אמרו מזמן, בשבילו אנחנו כאן יהודים. את זו הביאו לי, וכיוון שהתביישתי לשים אותה, אני מחביאה אותה במגירת הסודיים. כדאי ורצוי להשאיר את המלחיות על המדף. כלומר, לא להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. אני שלך, למה את מתמהמה, בך אני רוצה לך.